ואת הכדור, חילוץ מצוין של עדן שמיר, עכשיו תורו של בן סער, נותן את המסירה, לא מספיק מדויק, חיפש את אורן עם ההקפצה לבן סער, סער משתלט, אין שם מבדל, הוא צריך עזרה, נותן את הכדור עכשיו לג'וסווה, ג'וסווה מוריד, הנה הביתה, ניסה עם החלק החיצון לסובב, ג'וסווה ליד הכדור, הוא הולך לפינה הרחוקה, הנה נגיחה ראשונה והכדור הזה יוצא החוצה, אלי שסער בשני שליש האחוריים של באר שבע ופחות בחלק הקדמי. סער מצליח לעבור, ננסה לבעוט ברגל שמאל, יש שם נגיעת יד, אבל פוקסמן אומר 10 דקות לסיום המחצית הראשונה, 9 יומים יש לבאר שבע, רק אחד למסגרת. בדקות הראשונות ראינו סוג של ניסיון להפעיל לחץ מצידה של באר שבע, אז עכשיו אולי אבוקסיס נותן לרננה להניע לצאת, ביטון איכשהו שומר על הכדור, יכול גם להקביע, כדור רוחב, ועכשיו הסלבק לא מצליח לכבוש, גלישה. אתה שואל את עצמך, זה או חדשות? רמזי ספורי ברגל ימין, לא מצליח לעבור את החומה, הכדור נכנס! נותן עכשיו לספורי, דקות יותר טובות של רמזי ספורי, עכשיו סער מדייק במסירה לביטון, הנה הגבהה למרכז, הסלבק מנסה